יודע איזה דבר מדהים זה לפתוח את החלון הזה בבוקר ולראות את הנוף הזה מול העיניים? זה בא לי בדיוק בזמן, אחרי הצבא, לפני העומס של הלימודים. זה מה שהייתי צריך. איפה שלא הלכתי ומה שלא עשיתי, תמיד ידעתי שיש דרך נכונה, אבל לא ידעתי איך הולכים בה. ישיבות ובתי מדרש יש הרבה, אבל לכאלה שמחפשים ללמוד בקצב שלהם, לפי מה שמעניין אותם ונכון למקום האישי שבו הם נמצאים, זה המקום. היכולת הזאת לעבוד בבוקר ולמעשה להתחיל את הלימוד רק אחר הצהריים, זה לא רק מאפשר לי להתקיים ולא לעצור את החיים. לדעתי יש בזה מסר חשוב, שתורה צריכה לבוא עם עבודה. תורה ועבודה, זה הרעיון של המקום. הבקרים שמורים ללוז האישי, העבודה, אחר הצהריים, נפגשים כולנו יחד להעמיק במורשתנו העתיקה. ואין מקום טוב יותר מלב העיר העתיקה בירושלים כדי לעשות את זה.